מיד מנסה מלפפונים חמוצים בחומץ, ועכשיו אחרי שתמנו מלפפונים בישראל ובארצות הברית ובקנדה ומי זוכר איפה עוד, מנסה מלפפונים ספרדים. מלפפוני גורמה, פפיניליוס על ויניגרה, מסתבר. יש בזה פפיניליוס, ויניגרה, לוינו, וסולפיטוס, וסל, זהו. אני מנחש שיש בזה מלפפונים בחומץ. בואו נראה. קצת קשה. וקצת... הצלחנו. אז אלה קצת יותר גדולים משל ווילי פוד, אבל הם בגודל המתאים. נראה טוב. גם יש לזה גמישות, ויש לזה באמס, בהחלט מרגישים את הבאמס. טוב. בהחלט יש פה מתחרה רציני לווילי פוד. טיפה חריף. לא מתחרף, אבל חזק. יש הבדל מאוד מאוד דק, אבל אני יכול להכתיר את זה כמלפפון השני האהוב עליי ביותר, אחרי ווילי פוד. זהו, תודה רבה שהייתם איתנו, עד הפרק הבא.